העמודים ומחסומי הבטון בתחנת האוטובוס בכניסה לעופרה לא הצליחו לסכל הבוקר את כמותיו של המחבל, מאלק חמד, לרצוח חיילים. קצת לפני השעה 10 בבוקר, המחבל, תושב העיירה סילואד, נוסע על הציר הזה בחיפוש אחר חיילים. הוא מגיע תחילה לצומת תפוח, ואז חוזר לכאן לצומת עופרה, וממש בנקודה הזו, הנקודה היחידה בצומת, שבה אתם יכולים לראות אין לא בטונדות ולא עמודי מיגון, כאן הוא מזהה את שני החיילים, פונה לעברם בחדות ופוגע בשניים מהם. זה היה ממש שבריר שנייה, אבל הוא חצה לנתיב הנגדי, כדי שיהיה לו זווית פגיעה יותר טובה. ואז הוא פשוט נתן גז רציני ונכנס בשני החיילים. סמל אלחי תרלב, בן 20 מתלמון, שהבטח את התחנה ביחד עם חברו לגדוד 13 של גולני, נהרג מפגיעת המכונית במקום. חברו נפצע קל. רואים בעצם רכב עם מפגע בתוך הרכב שאף מהכביש כנראה פגע בהם. זה מה שהוא מספר, שהרכב פגע בהם והעיף אותם, והוא שולח אותנו לשני כל הזמן. הוא אומר, אל תטפלו בי, לכו לשני, הוא יותר קשה. המחבל עצמו אגב לא נפגע, הוא נעצר במקום ונלקח לחקירה.